שלום, ברוכים הבאים לסרט מוצר הפאור פלוס פרימיום, שהינו עוד מוצר על פסק חדשני ופורץ דרך מבית היוצר של חברת גמטרוניק. שמי עומר לבני, אני מהנדס אלקטרוניקה במחלקת המחקר והפיתוח של החברה ומנהל פרויקט הפאור פלוס פרימיום. משפחת מוצרי הפאור פלוס המוכרת והאמינה הושקה כבר בראשית 2003. מאז ועד היום היא מספקת מענה לצרכי אלפי לקוחות מרוצים בכל רחבי העולם. מערכת הפאור פלוס הייתה בין מערכות האלפסק התלת-פזיות הראשונות בעולם שעובדות בשיטה מודולרית. לשיטה המודולרית יתרונות רבים, כגון עבודה בשיטת יתירות N+1, יכולת להגדיל את המכשיר בהתאם לצרכי העסק, באופן זה נחסכות ללקוח הוצאות מוקדמות ומיותרות. בנוסף, השיטה המודולרית מאפשרת תיקון ותחזוקה מהירים וזולים משמעותית. היום תראו מוצר חדש אשר לוקח את משפחת מוצרי הפאור פלוס צעד נוסף קדימה אל חזית הטכנולוגיה. הסתכלו על העיצוב החדש והאלגנטי של הפאור פלוס פרימיום. כעת, התפעול של המערכת נעשה כולו באמצעות מסך מגע. למרות ההספק המרשים של מערכת הפאור פלוס פרימיום, עד ל-100 קילוואט, היא תופסת שטח רצפה מינימלי. הפאור פלוס פרימיום מציע את כל התכונות המוערכות של הפאור פלוס. המודולים הם hot swap, הניתנים להחלפה באופן מהיר ופשוט. אין צורך לכבות את המערכת או להעבירה למצב בייפס. כל שיש לעשות הוא למשוך את המודול, להוציא אותו ולהחליפו באחר. תכונה נוספת המאפיינת את מערכות הפאור פלוס היא יחידת מפסק סטטי היברידית, המשלבת מהירות של מיתוג אלקטרוני עם אמינות של מיתוג מכני. למערכת החדשה, עלות הבעלות הכוללת היא הנמוכה ביותר למערכות מסוגה, וההחזר על ההשקעה הראשונית הוא המהיר ביותר בהשוואה ליחידות דומות בשוק. וכמובן, בנוסף לכל זאת, גם במערכת החדשה הנצילות החשמלית גבוהה ועומדת על ערך של עד 96% מכניסה ליציאה ועד 98% בזמן עבודה על מצברים. החידושים בפאור פלוס פרימיום כוללים העלאת ההספק האקטיבי ב-25% ל-10 קילוואט למודול, העלאת קצב התקשורת בין בקר המערכת אל כל המודולים לפחות משנייה. בפאור פלוס פרימיום ישנה יציבות גבוהה יותר בשיתוף הזרם בין המודולים השונים. כמו כן, מתחי ה-DC הפנימיים נמוכים יותר, דבר המצמצם את המאמצים על הרכיבים ומפחית את כמות המצברים. הסתכלו על הבקר החדשני. לוח הבקרה של הפאור פלוס פרימיום הינו מסך מגע LCD צבעוני בגודל 7 אינץ'. ניתן למקם את הבקר בפאור פלוס פרימיום בכל גובה בהתאם לרצוי. בכדי לשנות את מיקום הבקר, כל שיש לעשות הוא למשוך את הבקר, להוציאו ולהחזירו למקום הרצוי. שימו לב כי הבקר כולל גיבוי פנימי והוא אינו כבה מיד עם ניתוקו ממקור ההזנה. לוח הבקרה מאפשר ניווט מהיר והגיוני בין מסכי המידע וההגדרה השונים על ידי לחיצה על אייקונים. הסתכלו עד כמה השימוש בבקר קל ונוח. לדוגמה, הרצת בדיקת מצברים. ניתן לראות במסך הסטטוס את תרשים זרימת האנרגיה במערכת ואת נתוני ההספק השונים בזמן אמת. עכשיו נעבור למסך יומן האירועים של המערכת. במערכת קיים יומן אירועים מורחב אשר שומר מאות נתונים מכל אירוע. בנוסף, ניתן לייצא את לוג האירועים להתקן USB או למחשב דרך תקשורת אתרנט. אציג עכשיו פונקציה ייחודית נוספת של מערכת הפאור פלוס פרימיום המאפשרת כיבוי של כל מודול בנפרד. במסך כיבוי המודולים שלפנינו ניתן לבחור בקלות אם לכבות מודול או מודולים מסוימים, כיבוי מלא או כיבוי חלקי. הבקר, המבוסס על מערכת מחשוב מתקדמת, כולל אין ספור תכונות ואלגוריתמים. לדוגמה, המערכת יודעת לבצע שיערוך דינמי מדויק של זמן גיבוי בכל רגע ורגע. היא יודעת לבצע כיבוי אוטומטי של שרתים ומחשבים אחרים בעת עבודה ממצברים, וזאת בהתאם להגדרות אותן אתם יכולים להכניס בקלות. כמו כן, המערכת מסוגלת לשלוח הודעות אוטומטיות באימייל או ב-SMS ליעדים שנקבעו על ידיכם מראש. תוספות ושדרוגים לתוכנת הבקר, אשר אנחנו מספקים מעת לעת, ניתנים לעדכון דרך כניסת ה-USB ללא צורך בכיבוי המערכת או הוצאה של הבקר. שימו לב גם ליחידת המפסק הסטטי המרכזית והמתקדמת. היחידה מאפשרת העברה אוטומטית של העומס ממתח יציאת הממיר למקור האלטרנטיבי, כאשר הממיר אינו מסוגל לספק די הספק לעומס. המפסק הסטטי המתקדם מתאפיין זיהוי מהיר יותר של נפילות, שקיעות ועליות מתח, תקשורת משופרת עם הבקר, מעברים מהירים יותר בין מתחי ממיר ובייפס, יתירות במעגלים פנימיים לצורך הקשחת המערכת,
וכמו כן, בתוך יחידת המפסק הסטטי משולב עכשיו מנגנון נעילה על מקור ההזנה לעומס. כפי שנוכחתם לראות, הפאוור פלוס פרימיום של גמטרוניק הינו מערכת על פסק יעילה ומתוחכמת. עם נצילות של עד 96%, עליית הספק של 25%, בקר משודרג וממשק מתקדם וידידותי למשתמש, הפאוור פלוס פרימיום מבית גמטרוניק הינו מהמערכות הנוחות ביותר לתפעול והיעילות ביותר בשוק. תודה שצפיתם בסרט המוצר של הפאוור פלוס פרימיום.